אדם צריך לעמוד, הוא לא אומר, ריבונו של המחייה, השם יתברך, אבל, תראה, אחרי הכל, הרי אין צדיק כמוני, בדור הזה. מאיפה באתי אליך? מקום פה מאלמוני. מה עברתי בדרך, כך וכך? לא עזבתי לך, לא התייאשתי, השפילו אותי, הזינו אותי, עשו לי, ואני איתך. עשו לי כך וכך, ועוד יהיה עמך. שברו אותי, אני איתך, אי שם, אני איתך. הלכו זה, תח איתך, חסדים, תמות חסדים, מרד למטה, לשמוע ביזנות, ללכת, לחזור, חושבים לך, אתה גזן, אתה כך, אתה כך. לא עוזר לך, בוא לעולם, אני כך, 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 אני כך, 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 כך. אומר רבי נתן את זה. אומר רבי נתן, והגיבה לבוא בדרכי השם, לא רק בלימוד, גם בתפילה זה כך. בדוק הוא מוסר, אני אומר לך. אתה מלמד סגור על עצמך, אבל סגור לא פשוטה, שמי שישמע מהצד, אני אומר, אני גם תן כמוך. אבל בשלט זה נשמע, כי זה דיבורי אמת, והאלוהים יודע כמה זה אמת. מסיים איזה רבע שעה של סנגוריה כזאת על עצמו, על הקהילה, בום, נפתח השער. במקום שלו, אז בואו להם סגור לי פינה כזאת וכזאת. כך וכך וכך, נכנסה אותו מעניין נגמר. יום לאחת, הוואטסאפ כבר עונה לכם. תח, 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 תפתחי דברים. לא רק בתמה אפשר לעבוד את השם יתברך. זורעים בדמעה, ובחינה אחת, יש גם ברינה, קצור. כשבן אדם יש לו שוויון לב אמיתי מול השם, באמת, הוא פועל בזה. בדוק ומנוסה מחיים. אפשר לפעול בזה לצורות. באיזשהו מקום זה עוקץ הדברים של רבנו בתואר השפפת. שהוא מעמד על עצמו סנגור.